אז בואו נדבר על הצעד הראשון, ממש הצעד הראשון בדרך לעצמאות כלכלית, מה עושים עם הכסף הראשון שנכנס. התשובה היא, הוא צריך בית. והיום נדבר על הבית הראשון הזה, חשבון הבנק. זה אולי נשמע כמו משהו של מבוגרים, קצת מסובך, אבל תכף נראה שזה בעצם ממש פשוט, ובעיקר סופר חשוב. טוב, אז בואו נתחיל ממשהו שכולם מכירים, זה יכול להיות כסף שקיבלתם ליום הולדת, משכורת ראשונה מעבודה במלצרות, או סתם דמי כיס. לאט לאט מתחיל להצטבר קצת מזומן וצריך למצוא לו מקום, נכון? וברור, אנחנו חיים בעולם דיגיטלי. להעביר כסף לחבר'ה בכמה קליקים זה כבר לגמרי חלק מהחיים. זה קורה מהר, זה סופר נוח, ולפעמים זה מרגיש שזה בעצם כל מה שצריך כדי להתנהל עם כסף היום. וזאת חברים, שאלת השאלות. אם יש אפליקציות שעושות הכל כל כך פשוט, למה בכלל להתעסק עם בנק? מוסד כזה שנראה לפעמים קצת אולד סקול? ובכן, התשובה כנראה תפתיע אתכם. בואו נצלול לזה. אוקיי, אז בואו נתחיל מהבסיס. כדי להבין למה צריך בנק, קודם כל צריך להבין מה זה בכלל, מה התפקיד שלו. והאמת היא שזה הרבה יותר פשוט ממה שנדמה. תכלס זה כל הסיפור. אפשר לחשוב על בנק כמו על כספת ענקית, מאובטחת ברמות הכי גבוהות שיש, ששומרת על הכסף של כולם. אבל הוא לא רק מחסן, הוא גם נותן את הכלים לנהל את הכסף הזה בצורה חכמה ובטוחה. ופה מגיעים לנקודה אולי הכי חשובה בכל הסיפור הזה, ביטחון. תראו, בארצות הברית למשל יש גוף ממשלתי שממש מבטח את הכסף בבנקים. כלומר, גם אם הבנק קורס, הממשלה מחזירה את הכסף. בישראל זה עובד קצת אחרת, אבל העיקרון דומה. הבנקים נמצאים תחת פיקוח מטורף של בנק ישראל. זה אומר שיש שומר ראש ממשלתי שדואג שהכסף יהיה במקום הכי בטוח שאפשר. הרבה יותר בטוח, אגב, מלהחזיק אותו מתחת לבלטות או באיזו אפליקציה שאין לה תגב הזה. זה בעצם כל ההבדל. יופי, אז הכסף בבנק, איפה בדיוק הוא יושב? ובכן, יש שני חדרים מרכזיים שחשוב להכיר בבית הזה, ולכל אחד מהם יש מטרה אחרת לגמרי. השקף הזה מסביר את זה מעולה. חשבון העו"ש, או העובר ושב, הוא בעצם הארנק הדיגיטלי שלנו. ממנו משלמים על דברים, אליו נכנסת משכורת, כסף נכנס ויוצא כל הזמן. חשבון החיסכון, לעומת זאת, הוא תיבת האוצר. לשם מכניסים כסף שרוצים לשמור בצד, כסף שאוספים ממטרה גדולה כמו טיול אחרי צבא, לימודים, או סתם ליתר ביטחון. אז איך משתמשים בכסף שיושב בוואס? עם כרטיס דביט, או כמו שקוראים לו גם, חיוב ישיר. וזו נקודה קריטית, זה לא כרטיס אשראי. עם דביט אפשר להוציא רק את הכסף שכבר קיים בחשבון. אין כסף, הפעולה פשוט לא תתבצע. לא נכנסים לחובות, פשוט משתמשים במה שיש. ומה קורה בתוך תיבת האוצר? כאן מתרחש סוג של קסם שנקרא ריבית. הבנק בעצם משלם קצת כסף רק בגלל שהכסף שלכם יושב שם. בהתחלה זה אולי נראה כמו סכומים קטנים, אבל זה עיקרון מדהים. הכסף מתחיל לעבוד ולהרוויח עוד כסף, גם כשלא עושים כלום. טוב, אז עד עכשיו הכל נשמע די ורוד, אבל חשוב לזכור שבנקים הם עסק, והם צריכים להרוויח, ולפעמים הדרך שלהם להרוויח היא דרך עמלות. צריך להכיר אותן. בואו נדמיין סיטואציה. יוצאים לקנות משהו, לא בטוחים ב100% כמה כסף נשאר בחשבון. מה כבר יכול לקרות, נכון? נגיד שקונים קפה ב-20 שקלים. עסקה קטנה, יומיומית, לא משהו שחושבים עליו יותר מדי. אבל אז, בגלל שלא היה מספיק כסף בחשבון, הקפה הזה פתאום עולה 100 שקלים. כן, 100. אז איך זה הגיוני? התשובה היא במילה אחת או שתיים. עמלת אוברדרפט, משיכת יתר. זו אחת המלכודות הכי כואבות שיש. מה שקורה זה שאם אין מספיק כסף בחשבון, הבנק לפעמים, וזה החלק המתעתע, הוא מאשר את הקנייה בכל זאת, ואז בום, הוא דופק עמלה מטורפת בתור כנס על זה שגלשתם למינוס. אז כן, קפה של 20 שקל יכול פתאום לעלות עוד 80 שקל בעמלה. זה אולי השיעור הכי חשוב שצריך ללמוד על ניהול חשבון בנק. לשים לב תמיד מה היתרה, כדי לא ליפול בדבר הזה. ומשיכת יתר היא ממש לא העמלה היחידה שצריך להכיר. יש גם דמי ניהול חודשיים, עמלות כשמושכים כסף מכספומט של בנק אחר, ועוד כל מיני. אבל החדשות הטובות הן שרוב הבנקים מציעים חשבונות מיוחדים לצעירים, לנוער, לחיילים, שנותנים פטור כמעט מלא מכל העמלות האלה. לכן כל כך חשוב לבדוק את זה כשפותחים חשבון. אוקיי, אז בואו נחזור רגע לשאלה מההתחלה. איך כל הסיפור הזה של בנקים מסתדר עם האפליקציות שאנחנו כבר רגילים אליהן? האם צריך לבחור? התשובה היא ממש לא. הטבלה הזאת מראה את זה בצורה הכי ברורה. לכל כלי יש את היתרונות שלו. אפליקציות תשלום הן מלכות העברות המהירות לחברים. בנקים רגילים נותנים את הביטחון המקסימלי ואת האפשרות ללכת לסניף ולדבר עם בן אדם, והבנקים הדיגיטליים מנסים לשלב קצת מכל העולמות. זו הדרך הכי טובה להסתכל על זה. הבנק הוא בסיס האם הפיננסי. שם הכסף הגדול יושב,
סמור, בטוח ומאורגן. האפליקציות הן כמו רחפנים קטנים שיוצאים מבסיס האם למשימות מהירות וחוזרים. הם עובדים ביחד, הם לא מחליפים אחד את השני. יופי, אז אחרי שהבנו מה זה בנק, למה הוא כל כך חשוב, ואיך הוא משתלב בעולם של היום, מגיע החלק המעשי. איך פתחלס עושים את זה? איך פותחים חשבון? זה באמת תהליך פשוט. דבר ראשון, חיפוש קצר באינטרנט. איזה בנק מציע את התנאים הכי טובים לחשבון צעיר? דבר שני, מכינים תעודת זהות ומבקשים מאחד ההורים להצטרף. ואז מגיע הרגע המרגש, הולכים לבנק או עושים את זה אונליין ומפקידים את הכסף הראשון. וזהו, המסע הפיננסי מתחיל. וזה משפט ששווה לזכור. פתיחת חשבון בנק בגיל צעיר זה כמו לשים גלגלי עזר על האופניים הפיננסיים. זה המקום הבטוח ללמוד, לעשות טעויות קטנות שלא עולות ביוקר, ובעצם לרכוש מיומנות שתהיה סופר שימושית לכל החיים. אז אם נסכם, חשבון בנק הוא הרבה יותר ממקום לשים בו כסף. הוא הכלי הראשון לבניית עצמאות, ללמידה על אחריות, ולהתחיל לחלום על מטרות גדולות. הוא הופך את הרעיון המופשט הזה, כסף, למשהו שאפשר לראות, לנהל ולגרום לו לצמוח. העתיד הפיננסי מתחיל ממש עכשיו. מה יהיה הצעד הראשון?